אנחנו פשוט עפנו מהמטבח של המקלט לכיוון הדלת, ואותו יום זה היה מזעזע ביותר, ממש נורא והיום. מאותו יום זה ידענו באמת מה זה מלחמה. אני אימא לחמישה ילדים, שמתוכם היינו שלושה, אני ובעלי והילדים, במקלט. והיום, עד היום, אנחנו מטופלים בשירות הפסיכולוגי ומנסים לחזור לשגרה, ונורא קשה. מבחינת הרשות, אנחנו לא נעננו, רצינו להתפנות והתקשרנו ל-106, התקשרנו למתנסים, התקשרנו לעירייה, לא פינו אותנו. ממש התחננו, כי גם המצב הכלכלי היה מאוד קשה. אף אחד לא עבד, ונגמר כל המלאי שהיה לנו בבית. העיר מונה 32,000 תושבים. גולת הכותרת של ההיערכות שלנו... כמה נשארו פה בזמן המלחמה להערכתך? בתחילת, ביום הראשון למלחמה, זאת אומרת בוקר היום השני, היו פה כ-3,000, פחות מ-10%, ועם הזמן זה המספר גדל והלך. כמה עובדי עירייה היו במלחמה וכמה מהם נשארו? מנהל מחלקת רווחה, סליחה, איפה היא הייתה? רווחה. הרווחה בצפת. אנשים עבדו באופן אישי. כל אחד היה פילנטרופ שניסה לעזור לאחרים. הייתי עם שני נכדים, עם בעל עיוור, והיה פחד. צריך ללכת למקלט, אז קודם קטיושה נופלת, אחר כך, איך זה? הולכים למקלט. אחר כך הזעקה. ואף אחד שלא יספר פה סיפורים שבמהלך המלחמה עיריית צפת תפקדה כמו שצריך. מוקד 106 זה הקשר הכי חשוב בזמן מלחמה. 7,000 פניות. אנשים מתקשרים, עונות להם 8 חיילות, מסכנות, בשר תותחים, ששמו אותם בחזית, שאם תושב יתקשר שיהיה מי שיגיד לו הלו, וגם זה בקושי. אני במלחמה התקשרתי למוקד 106, והסברתי להם שאני לבד. אני סובלת מהלב ומלחץ דם גבוה, וביקשתי שיפנו אותי. הם אמרו לי היום, מחר, אחרי השבת, איש הקשר שלנו יהיה איתך בקשר, אבל אותי לא הוציאו מהעיר הזאת, זה פייר. אני ראיתי את כל האוטובוסים שיצאו מול לבית שלי ברסקו, אוטובוסים מהסוכנות היהודית, לכל מיני מקומות בארץ. ביקשתי מהם, קחו גם אותי, אני לא יכולה להחזיק מעמד עם הלב ועם הלחץ דם הזה. יש לנו רשימה שלנו, את לא נמצאת ברשימה. תגידו לי, זה צדק? שום משרד ממשלתי לא היה איתנו בקשר. שום גורם צבאי לא היה איתנו בקשר. בימים הראשונים גם שום גורם משטרתי לא היה איתנו בקשר. כל מה שעשינו, עשינו מתוך תושייה פרטית שלנו, ראש פינה התברכה בסניף של קופת חולים כללית. קיבלו הוראה מהמרכז בצפון לא להפעיל את קופת חולים. לא היה לנו מקלט. כל המלחמה ישבנו בחדר מדרגות. הממשלה שיחקה את המשחק בצורה מאוד לא אלגנטית, מכיוון שההימנעות מהכרזה על מצב חירום, שהיו לה גם היבטים פסיכולוגיים, אבל נדמה לי שבעיקר היבטים כלכליים, הייתה לטעמי מעשה שלא יעשה. אני הייתי בסיכום הראשון שהצבא עשה עם איזה, עם כל האלופים במילואים. ראיתי שם מצגת של איזה 16 שקפים מפורטים שהם מין כתב הגנה של הרמטכ"ל. ואמרתי לו בסוף, חלוץ, אתה יודע מה אין בכל המצגת הזאת? מילה אחת לא מופיעה שם, עורף. פעם אחת. למה? כי זה לא אחריותם. אז אחריות של מי זה? מישהו צריך להיות אחראי על האחריות.